שלום אור, אנחנו נמצאות עכשיו באזור טרייבקה, באזור גריניץ' ויליג', אנחנו ברחוב ווסט, בדאונטאון מנהטן. זו מאור, שלא התרחקה הרבה מהבית שלה, מסתבר כי הנה הים. תכלס מהמם פה, חבל שאתם לא יכולים לראות. אנחנו עומדות על המזח, הנה. שאבא שלי קיבל התקף לב. המצלמה לא נפלה, אבא. המצלמה לא נפלה. היא קשורה על היד שלי. וזו ניו יורק, דאונטאון מנהטן. ומה זה יפה פה, ומה שלב. אנחנו עושות היום סיבוב שכונות. היינו בטרבקה, אנחנו עדיין בערך. אנחנו הולכות לגריניץ', נכון? כן. ולסוק, ונראה, אולי לווסט וילג', ונראה. מה, את סלב? תורידי את המשקפיים. אני לא יכולה, תראי איזה שמש מטורפת. טוב, הנה הספסלים. משקפי דיסטנס. אני בדיסטנס מהמצלמה. המצלמה כרגע קיבלה וואחד צינבור. כן, כמה ששמו לב לצעיף המגנים שלי. שימו לב, הצעיף מאור, תנגני לנו איזה משהו. יון. נתן. בוקר אל הגן, ואז מישהו יעשה פריז סקרין ויכתוב למטה פייל. פייל על הפרצוף של מאור. נכנסיו. אני זוכרת בבירור שזה טי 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 סול מי מי פררה דו מי דורה מי פא סול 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 מי רק שאני אומרת עצמי אני מצליח סול מי מי פררה דו מי סול סול דו פררה מי פא מי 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 פא סול סול מי מי פררה דו מי סול סול דו. ויתכן שזה היה הווידאו המשעמם ביותר שעשינו אי פעם, אבל אמרתי את התווים של יונתן. הנה מסוק. יופי מאור, תודה רבה שהכנסת את היד והוצאת את המצלמה מפוקוס. רוצה שאני אנגן שוב? מאור, 2:30, אנשים סבלו מספיק, ביי.